אני אספר לכם סיפור שקרה לי לפני שבועיים. זה לא לפני 50 שנה. זה לא לפני 70 שנה. זה בדיוק לפני שבועיים. קצת נמחיש לכם מה קורה בעולמות האלה. תשמעו, יש איזה אדם אחד, שוטר במשטרת ירושלים, שהוא ברוך השם חזר בתשובה מהארגון שלנו שמורה ברית חודש. תשמעו רבותיי, סיפור אמיתי ממש, גם בדור שלנו הקדוש ברוך הוא מזמין לשמוע אתרים כאלו, איך האדם לא יחרד בדברים האלה. סיפור מחזק ביותר. אותו שוטר, הוא משרת במשטרת ירושלים, והוא היה בהילולה של שמואל הנביא שנה שעברה. ברוך השם, אנחנו משתדלים לשלוח בכל הילולה, בכל מקום שיש התקהלות של אנשים, ספרים, דיסקים, אך ורק בנושא של שמירת היסוד, שמירת העיניים. כך רבותיי, אנחנו מחלקים אלפים, דיסקים, ספרים. אותו שוטר היה שומר באותו לילה, שם בקבע של שמואל הנביא, גם הוא קיבל דיסק של הרצאה, שמירת העיניים, זה, כי תצא למלחמה וכו'. הוא אומר לי, לפני 3 חודשים, השוטר הזה, הוא הלך לאיזה קניון בירושלים. פתאום הוא פוגש חבר, קצין בכיר במשטרת ירושלים. בקיצור רבותיי, הוא פוגש את השוטר הזה, הקצין בכיר במשטרת ירושלים, בקניון שם, מה המצב, מה נשמע, מה שלומך? הוא אומר לו, ברוך השם, מה אתה עושה? הנה, אתה רואה, יצאתי לפנסיה. ברוך השם, 54, בית, אוטו, כסף נזין. גרת חישגת. הוא אומר לו, למה לא, החיים טובים? הוא אומר, כן. אמר לו, בקרוב אצלך, אמר לו, אתה תענה, אני צעיר עדיין, 30 ומשהו. אחרי 3 חודשים, אני פוגש את הבחור, השוטר הזה, קוראים לו אילן בנט, גר במעלה אדומים בירושלים שם. אני פוגש אותו, הוא אומר לי, אמא שלו מתקשרת אליו שבוע לפני, שפגשתי אותו. אמרת לו, אילן, אתה יודע מי נפטר, מי נפטר מן העולם? אמר לה, מי אמא? החבר של השוטר הזה, קצין בכיר, נפטר מן העולם. מה פתאום, אני פגש אותו לפני 2.5 בקניון, מה מדברת? אמרת לו, מת, קיבל דום לב, התקף לב, הלך לעולמו, נפטר. שאל אותה השוטר, אילן בנט, אומר לה, אמא, מאיפה את יודעת שהוא מת? מי סיפר לך שהוא מת? אתם יודעים מה היא אמרה לו? היא אמרה לו, דבר מחריד ביותר. היא אמרה לו, תשמע, אותו חבר שלך, השוטר, שיצא לזה, הוא היה בוגד באשתו, והוא הלך עם אישה אחרת, והביא 2 ילדים מאישה אחרת. וכך הוא נפטר לעולמו, אף אחד לא ידע את זה. אמרו לו, מאיפה את יודעת את זה? אותה אישה שבגדה איתו והביאה 2 ילדים, הוא בא אליה אחרי שהוא נפטר מן העולם, והוא חנק אותה בלילה, ואמר לה, אני אקח אותך עם אח שמך. את יודעת מה עושים לי בעולמות העננים בגלל איך שורפים אותי בגיהנם גיהנום? ככה כמעט כל לילה בא אליה, והיא מתקשרת למי? לאמא של השוטר ומספרת לו את זה? ואחר כך הוא בא לאח שלו, שהוא אדם חרדי בירושלים, אמר לו, רלי, אחי יקר, לא טוב, תעזור לי. זה רבותיי, למי שנפטר, בלי תשובה. מחמה אצלנו. אחד באש, אחד זה, השם שמו. אבל אם אדם, רבותיי, עושה תשובה, שמירת העיניים, שמירת הברית, שמירת היסוד, ישתבח שמו, ליבבתני באחד מעינייך. פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. כתוב בספר תורת הקודש בשם רבי שמעון בר יוחאי, כשיהודי שאומר את ברית הקודש ונפטר מן העולם, הוא נכנס לגיהנום ומוציא רשעים מגיהנום לתוך גן עדן. עוברים את עמק הבכר, רבותיי, שמירת הברית, אין לך דבר יותר גדול משמירת היסוד. כתוב בזוהר הקדוש כמה מעלות בדבר, יש בזה אריכות שלמה, מי שרוצה שיראה. הוא אומר שם רבנו אהרן רטה בשם הזוהר הקדוש, כשיהודי שומר את ברית הקודש, השתבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא נמצא מאחוריו, השכינה מלפניו, מלאכי אשר הם מצדדיו, ואין שום פגע ושום דבר ושום קטיושה ושום דבר רע שיכול להתקרב לבן אדם הזה. אדם שומר על ברית הקודש, רבותיי, השתבח שמו, השם יתברך איתו. מה הסיבה? הסיבה היא אחת, פשוטה ביותר. כשיהודי שומר על הברית, הוא חתום בחותם המלך, הוא חתום בשמירת היסוד. שם השם נמצא בתוכו. בגלל ששם השם חקוק בתוכו, אף אחד לא יכול להתקרב אליו. זה רבותיי הפתח לחזור בתשובה. מי שרוצה להתקרב לאבא של השמיים, לחזור בתשובה באמת, שמירת העיניים, שמירת היסוד, שמירת הברית. משם אתה מתחיל הכי יקר לחזור בתשובה.